חברים, תשמעו, אני רוצה להודיע... בר, די, אני רוצה להודיע הודעה. נועם. מה? אנחנו בעוד 3 שבועות עוברים למקום החדש. דיברנו על זה שזה ייקח קצת זמן, אבל הגיעה השעה. אנחנו עוברים לבית הספר החדש. לא, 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 לא! כאילו זה עץ יד, כאילו זה עץ יד, וזה עץ יד, כאילו זה עץ יד, מצרים, כאילו זה עץ יד, כאילו זה עץ יד, לא הייתי יכולה להתעלם מהטעות הדקדוקית הזאת. שעון זה לשון זכר, אומרים תקוע, לא תקוע. מה היה תקוע? על שם אהרון סוד. ומה זה זה? זה כלב אסיאתי. לא, זה נראה לי גמד ים. שלום, כאן ליס וגייסקי בתוכנית דוברת וחופרת. איתי נמצאת לירז חן, רוקיסית העולמית בסיבוב הלאומות. קבלו אותו בבקשה. שחור. היא זכאית ואתה שחור. חלה, בוא. ארונה, בוא. כל הפרות שלי פה. איך הפרה 371? רק לא את בצי לשלי, אל תקחי לי את בצי. אני צריכה אותה. בכל מקרה, את צריכה להביא רב אם את רוצה לקחת אותה. מישהו אמר שצריך רב? כן, היא צריכה פה רב כדי לקחת את הפרה. איפה כבודה? הנה, בצילה, 731, כמה? ברוך הוא שלא עשה אני חזיר. אמן!